ראשית, צריך להגיד שזה בעצם תחום מרתק, תחום מאוד מאוד מעניין. במיוחד, זה תחום מאוד מאוד מבוקש, עם מחסור אדיר בכוח אדם, עם משכורות מאוד מאוד גבוהות לבוגרים. מעבר לכך, בוגרי התואר, אלו שיעמדו בבחינות הבריטיות שלקראתם אנחנו מכשירים, למעשה מקבלים תעודה שמאפשרת להם להיות אקטואר בכל מקום בעולם ולא רק בישראל. ההתמחות באקטואריה וניהול סיכונים מאפשרת לכל מי שיסיים אותה מקצוע מאוד מדויק כאקטואר וכמנהל סיכונים. והאמת שכל מי שנמצא בשוק הפיננסי יודע בדיוק כמה אקטואר חשוב לכל חברה פיננסית או ביטוחית. מתכונות הלימודים קודם כל היא כמובן התשתית, לא רק של מנהל עסקים, אלא כל הכלים הנדרשים בסטטיסטיקה ובמימון כלים מתקדמים שמאפשרים בעצם לסטודנט לפתח את הכלים הנדרשים גם כדי להיות אקטואר וגם כדי להיות מנהל סיכונים. הכלים שהסטודנטים מקבלים בתואר זה הכלים שהאקטואר טוב צריך. מתמטיקה וסטטיסטיקה והרבה תוכנות רלוונטיות, גם את זה אתם תקבלו, והרבה. צריך לדעת להיות מנהל סיכונים טוב, לדעת להבדיל בין עיקר לטפל, וכן, צריך לדעת גם להיות מנהל טוב. ארבעה כלים כדי לבנות אקטואר מושלם. בוגרי התוכנית מיועדים לעבודה בארגונים הנדרשים למנהלי סיכונים, כמו בנקים, כמו מחלקות אשראי בתוך הבנקים, חברות ביטוח, וכל גוף שצריך מנהל סיכונים. התואר באקטואריה וניהול סיכונים הוא תואר ייחודי, אין התמחות כזאת במנהל עסקים בארץ. התואר מכשיר לא סתם את הבוגרים להיות אקטוארים, אלא לקראת המבחנים הבינלאומיים שנעשים על ידי החברה בלונדון, שמאפשר בעצם לבוגר לעבוד בכל מקום בעולם. התוכנית היא תוכנית לימודים של שנתיים מלאות, והתואר מיועד לבוגרי מדעי הטבע, מדעים מדויקים, כלכלה, סטטיסטיקה, ראיית חשבון, וכל מי שיש לו ראש ריאלי. התוכנית באקטואריה וניהול סיכונים בקריה האקדמית אונו נבנתה בסטנדרטים הבינלאומיים הכי גבוהים, כדי שמי שיסיים אותה יוכל לעבוד בכל מקום בעולם. ושנית, נבנתה קרוב לתעשייה, עם מרצים מהתעשייה, כך שמי שיסיים את התואר יוכל להשתלב במקומות העבודה הטובים ביותר.